טוב חברים, אנחנו כמה ימים ספורים לפני יום המשפט, יום הדין, והתכנסנו כאן אצל אורל היקר. תודה רבה לו שהכניס אותנו למקום שלו, איזה כיף פה. פעם היו עושים פה חטאים במקום הזה, בזולה הזאת. היום אנחנו מקדשים את הזולה הזאת, ברוך השם. אז אנחנו נכין איזה מהלך ונסריט אותו גם למען החבר'ה שפספסו ולא יכלו להגיע לשיעור, שישמעו את השיעור. אנחנו עוד מעט נכנסים ליום המשפט. עוד מעט אנחנו בדין במשפט. 48 שעות שאנחנו נותנים נטו לקדוש ברוך הוא. אז נתחיל את המהלך בסייעתא דשמיא. מישהו יודע מי זה הרמב"ם? משה, אתה יודע מי זה הרמב"ם? תגיד לי מי זה? רבי בן, חסר לך את האחרון? רבי משה בן מימון. תודה ניר, מצוין. רבי משה בן מימון, גאון עולם, היה מבין גם בגשמיות, היה רופא גדול, לא קם כמשה, נכון, ממשה לא קם כמשה. מצוין. זה הרמב"ם, אחד מעמודי ההוראה, אחד מארבעת עמודי ההוראה של עם ישראל. זה הרמב"ם. מרן שולחן ערוך הסתמך על הכתבים שלו, הסתמך על מה שהוא אמר, מה שהוא כתב בספר שלו, בספרים שהוא הוציא. ולכן חשוב לי מאוד שתבינו לקראת איזה יום אנחנו הולכים ולקראת מה אנחנו הולכים, כי יש בן אדם שאומר, אורי, יש בן אדם שאומר, אוי לי מיום הדין, אוי לי מיום התוכחה, אוי לי כי חטאתי, החטאים שאני עשיתי אין כפרה, על החטאים שעשיתי אין מחילה, מה שעשיתי, אפילו אני שאני חושב על עצמי לפני שנה, אני חושב על עצמי, אלעזר תיישב, אני חושב על עצמי לפני שנה, אני אומר בונה איזה בן אדם סתום הייתי, מה עשיתי? איפה הייתי בעולם? עם מי הייתי? ועם מי עשיתי עבירות? ועם מי רקדתי? ועם מי השתמשתי? אוי לי, אין, אי אפשר לנקות אותי על מה שעשיתי. שימו לב, אבי, תקשיב טוב למה שהרמב"ם כותב בהלכות תשובה, פרק א', סימן ג'. בזמן הזה שאין בית המקדש קיים, ניר, בית המקדש קיים? בזמן הזה בית המקדש קיים? לא. בזמן הזה שאין בית המקדש קיים ואין לנו מזבח כפרה, אומר הרמב"ם, אין שם אלא תשובה. התשובה מכפרת על כל העבירות, אפילו רשע כל ימיו ועשה תשובה, אומר הרמב"ם, אין מזכירים לו שום דבר מרשעו, שנאמר רשעת הרשע לא ייכשל בה ביום שובו מרשעו, ועוצמו של יום הכיפורים מכפר לשווים, שנאמר כי ביום הזה יכפר עליכם. יש לנו את זה? מצוין. אורי, תחזור על מה שאמרתי, אבי תעבור מקום. אבי, שמעת? תחזור. תחזור! הלאה קטן. אבי, לא חבל, עשית דרך כל כך גדולה עם האלפה רומאו, ובאנו פה עכשיו למאני טיים. אני חושב הכי טוב בעולם שתעשה ככה, תן לי, תודה, שלום. הלאה, רואים אותי? מצוין. מצוין. יש לנו את זה? אבי, אתה מכבד אותי? שב פה. אורי, אתה מכבד אותי? כמה דקות שקט. כמה דקות. לא ביקשנו לך שעה. כמה דקות. אבל אני חולה עליך. יש לנו את זה. ג'ינג'י, תן 2 דקות, זהו, יאללה, שקט.
זה ייפול. זה ייפול, שים את זה כמו שאמרנו שם. הלאה. בזמן הזה שאין בית המקדש קיים ואין לנו מזבח כפרה, אין שם אלא תשובה. שימו לב, אומר הרמב"ם. אומר הרמב"ם, אפילו האדם עשה את כל העבירות שבתורה, הקדוש ברוך הוא לא מזכיר לו שום עבירה. יש לך את זה, זה קלות לך את זה, יש אנשים שלא קולטים את זה. שביום אחד הוא יכול להיות נאמבר 1 אצל הקדוש ברוך הוא. שימו לב, אני מדלג, משנה ברורה, הלכות תשובה, אני מדלג הלכה ד', שימו לב. ועל ידמי אדם בעל תשובה שהוא מרוחק ממעלת הצדיקים מפני העוונות והחטאות שעשה. צדיק. הרב עובדיה, אל תחשוב שאתה רחוק ממנו. שים לב. אין הדבר כן, אלא אהוב ונחמד הוא לפני הבורא, כאילו לא חטא מעולם אליעד. ולא עוד, אלא ששכרו הרבה יותר משל הצדיק, שהרי טעם את טעם החטא, הוא פרש ממנו, וכבש את יצרו. אמרו חכמים, מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד בו, כלומר, מעלתן גדולה ממעלת אלו שלא חטאו מעולם, מפני שהם כובשים יצרם יותר מהם. אומר הרמב"ם, אתה יכול להיות בדרגה שהיא הרבה יותר גבוהה מהדרגה של הרב עובדיה. מתי? אחרי עבודה של 30 שנה? לא. אחרי העבודה של 10 שניות. שהתגברת. 10 שניות אתה נהיה יותר גדול מהרב עובדיה. זה הלכה ד' אצל הרמב"ם. הלכה ז', הלכה האחרונה שאני מקריא. כמה מעולה מעלת התשובה. אמש היה זה מובדל מהשם אלוהי ישראל, שנאמר עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוהיכם. צועק להשם ואינו נהנה, שנאמר כי תרבו תפילה ועושה מצוות וטורפים אותו בפניו, שנאמר מי ביקש זאת מידכם לרמוס חצריי, מי גם בכם ויסגור דלתיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עכשיו לא שומעים אותך, למה? אתה חוטא, אבל התפילה שלך יכולה להישמע בשנייה. היום אתה מודבק בשכינה, שנאמר ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. צועק ונהנה, מתפלל ונהנה מיד, שנאמר ויתרם יקראו ואני אענה, ועושה מצוות ומקבלים אותם בנחת ובשמחה, שנאמר כי כבר רצה אלוהים את מעשיך. ולא עוד, אלא שמתאבים להם בשמיים, שנאמר וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים, כי ימי עולם וכשנים קדמוניות. הקדוש ברוך הוא מתאווה לתשובה, מתאווה לנו, אנחנו מתאווה לנו. מה למדנו? 3 הלכות. הלכה ראשונה, אדם חושב שהוא חוטא ואין כפרה, הוא חייב להבין, הוא לא שיש כפרה, אתה נהיה צדיק יותר מהרב עובדיה בשנייה, אבל שנייה, הבנה מה אתה הולך לעשות, איך אתה עומד לעשות תשובה, כי אנחנו לפני ראש השנה חבר'ה. עכשיו בסייעתא דשמיא, אחרי שהבנו את 3 ההלכות האלה כמו שצריך, כי פעם היה בית המקדש, בן אדם היה חוטא, היה מה עושה? הולך, מביא כבש לחטאת, נגמר, נמחל. היום אין לנו בית מקדש, אז מה יש לנו במקום בית מקדש? תשובה. תשובה. יש לנו תשובה, זה בדיוק אותו דבר כאילו הקרבת קורבן לקדוש ברוך הוא, הכשרת את הטלפון, קורבן לקדוש ברוך הוא, שמת אותו על המזבח, שמרת שבת, קורבן לקדוש ברוך הוא. תשובה, זה התשובה שהשם רוצה. ובסייעתא דשמיא אנחנו נרכיב פה איזה מהלך עם כמה סיפורים נחמדים וטובים בעזרת השם. התשובה, אורל, היא מורכבת מכמה אלמנטים. קודם כל, שבן אדם עושה תשובה אל הזר, הוא צריך להחליט. אז התשובה
היא מורכבת מהחלטה. תחזור אליעד. התשובה מורכבת, החלטה רגעית או החלטה עכשיו אני הולך להחליט? רגעית. איך החלטת להכשיר את הטלפון? אמרת כן, לא, כן, לא, אל תדאגו, אני אשמור את הטלפון עוד מעט, עזבו, אל תכשירו לי את הטלפון. ישבנו אחד על אחד, איך מחקת את האינסטגרם אליעד? בבום, בהחלטה, טאק. איך הכשרת את הטלפון אליעד? החלטה, יאללה, הולך על זה, שבור. יש? החלטה, קודם כל אדם צריך להחליט, אם הוא הולך חצי חצי, אם הוא אומר, אתה יודע מה, יש מצב, כן, לא, שחור, אולי לא, אולי, אל תעשה. אתה רוצה לעשות משהו, תחליט באמת. החלטה, וידוי, מתוודה טוב טוב על מה שעשיתי. מסירות נפש, למה צריך מסירות נפש בתשובה? כי אז, עכשיו מתחיל העבודה. אז מה אתה צריך לעשות? למסור נפש. לא להגיד שכחתי את הכיפה באופנוע. לא להגיד שכחתי, קיבלתי על עצמי משהו, מסור את הנפש. מסור, זה השם רוצה. תן לי ללכת להביא, זה לא. זה איך יכול להיות שקיבלנו משהו ולא מסרנו עליו את הנפש? בורח, מרנו. זה בורח. חצי בבוקר, אתה חצי תודה. חצי עין סגורה. מסור את הנפש, זה צריך להיות בילט אין בך. תשאל את ניר. זה צריך להיות בילט אין בנוי בך. היום בבוקר ראיתי את זה באופנוע, נזכרתי, לקחתי. מצוין. מה זה? הלאה, מה אמרנו? אליעד, אתה איתי? כן, איתך. פיקס. החלטה, וידוי, מסירות נפש, להתפלל על זה שאני אצליח, תפילה. ואז, בסוף, קבלה לעתיד. יש לנו עוד הפעם? מה זה קבלה לעתיד? תשובה וקבלה לעתיד זה אותו דבר. נכון, אבל זה מורכב, זה השורש. זה השורש. התשובה מורכבת מהרבה אלמנטים. הקבלה לעתיד שאני אומר, אני מעכשיו מפסיק לחלל שבת, אני מקבל על זה. ואז יהיה לי מסירות נפש על זה. אפילו אם אתה יודע שיש סיכוי שעוד יום-יומיים אתה נופל? לא, אם אתה יודע את זה שאתה נופל, סימן שלא עשית תשובה אמיתית. אני יודע שסיימתי עם זה. זה התשובה האמיתית האבסולוטית. אבל אתה מכיר את עצמך 22 שנה. איך אתה מכיר את עצמך? איך אתה מכיר את עצמך? זה לא תשובה אמיתית, אחי. אתה יכול להגיד מהלב ועדיין לחטוא, אבל זה מהלב, אחי. זה שחטאת זה משהו אחר. אבי. התשובה שעשית פה הייתה באמת מהלב. אבי, תשובה אמיתית, בלי חרטה, זה לא מצפים ממך עכשיו שתיכנס לישיבה, תלמד בתענית דיבור 4 שעות. לא מחפשים את זה. מחפשים שתזוז סנטים! מחפשים תיתן לקדוש ברוך הוא מילימטר, אל תיתן לקדוש ברוך הוא עכשיו את כל העולם שלך. כי אתה תיפול, בסולם עולים לאט לאט, אבל כשאתה לוקח משהו, קח את זה! כשאתה לוקח משהו, תיקח את זה אליך. תגיד, זה עכשיו, על זה אני בונה. ככה בונים בניין. יסוד ועוד יסוד ועוד יסוד, ועל זה יציקה, ועל זה, ולאט לאט עושים פינישים, חלונות, גג, רעפים כמו שצריך. נכנסים, שמים רעות. זה הבית שלי, יהיה בעולם הבא. כל יסוד ויסוד שהרכבתי שם. אבל איך היסוד יכול להיות כל כך אמיתי אם הוא רעוע? אם הוא פעם כן, פעם לא, זה לא יסוד. בגלל זה אומרים, אל תיקח על עצמך יותר מדי, קח משהו אחד, דבק בו אבל. אל תהיה פראייר. קח את זה לעצמך, תגיד, על זה אני מוסר את הנפש שלי. אם עכשיו יבוא ערבי, יצמיד לי את הראש, יגיד לי, שים כיפה, תוריד את הכיפה, אם לא, אני מורה בך, רבי, אני מוסר את הנפש על זה. ככה צריך לקבל תשובה. זה לא סתם הרמב"ם אומר, אתה נהיה צדיק יותר מהרב עובדיה. לא סתם להוציא מילים מהפה, הרמב"ם לא, הוא יודע מה הוא אומר. אבל הוא רוצה שתעשה תשובה אמיתית שתהיה צדיק כמו יותר מהרב עובדיה. מהלב. מהלב! לא, יש מצב שאולי אני אחטא כי אני מכיר את עצמי, זה לא תשובה. קיבלת את זה אבי, הבנת את הרעיון, את המושג? כשאני אומר מסירות נפש, מה זה מסירות נפש? עם ישראל מסר את נפשו, דורות על גבי דורות, מסר את הנפש שלו על הדבר הזה שנקרא יהדות, ניר.
שמעתם, ומי ששמע אני אשמח להשמיע לו את זה עוד הפעם, אבל שמעתם את הסיפור על סוליקה הקדושה? שמעתם? אז אני אספר לכם. זה לא היה לפני 500 או 1000 שנה. עשרות שנים במרוקו. לפני עשרות שנים במרוקו. נערה בת 17, אבי. נערה בת 17, אורי, יפהפייה. בחורה יפהפייה יהודייה. בכפר שלהם, במרוקו, בכפר היהודי. עבר שם איזה פריץ אחד, איזה מישהו שמקושר למלכות. עבר, אומר, מי זאת היפהפייה הזאת שפה נמצאת במרוקו ואני עדיין לא חטאתי איתה? אין מצב כזה בעולם. יוצא לבחוץ, עושה לה, הלו, בואי רגע. היא בצניעות שלה יורדת ככה, כן, ברעידה קצת, כי זה מישהו מכובד, זה לא איזה מישהו פראייר. מי את? אומרת לו, אני סוליקה. סוליקה? איזה שם יפה יש לך, כפרה. יש מצב, את עולה איתי לכרכרה? אומרת לו, סוליקה הקדושה, ודאי שלא, אני יהודייה ואתה גוי. איך אני אעלה איתך לכרכרה? אומר לה, אני אתן לך את מה שאת רוצה. עכשיו אם את יושבת בכרכרה, אני מולטי מיליונר. יהיה לך סוסים, עבדים, שפחות, רק תשבי איתי בכרכרה. אומרת לו, לא, אין מצב. וככה היה שומע לא אחרי לא, היה רודף אחרי סוליקה חודשים. היה אומר לה, אני מוכן להתחתן איתך. את תרשי אותי ותהי קרובה למושל, למלך. ויהיה לך הכל בחיים, שווה לך, כדאי לך, אני מוריש לך עכשיו את הכל. היה מאוהב בה ברמה כזאת שהיה אומר, אין מצב שאת לא איתי. לא, אני יהודייה, אתה גוי, אני יהודייה, אתה גוי, אני בחיים לא אחלל את עצמי עם גוי. וכל לא שהיא אומרת, רק עושה לו חשק הרבה יותר גדול. עד שיום אחד חלם עליה איזה חלום בלילה, אמר זהו, מחר בבוקר אני הולך, אני קורע אותה. דופק לה בדלת, תח. אומר לה, תקשיבי ותקשיבי לי טוב, עד עכשיו הייתי נחמד. אם את לא עולה איתי עכשיו לכרכרה, ואנחנו נוסעים ביחד לארמון שלי, אם את לא עולה איתי לכרכרה, חבר'ה, הסיפור הזה הוא סיפור מתועד, בעיתונות של מרוקו. אם את לא עולה איתי עכשיו על הכרכרה, את נהרגת. אני הורג אותך. אומרת לו, תהרוג. למה מי אתה? תהרוג. בחורה בת 17 יכולה להיות עשירת עולם. תהרוג. אומר לה, אני לא יהרוג אותך סתם. אני אענה אותך מול כל העיר. אומרת לו, תענה. אין בעיה. תפס שני שומרים, הוציא אותה לכיכר העיר, קשר אותה בכיכר העיר במרוקו. אמר לה, עכשיו יבוא הסבל שלך, תראי. מה אני אדון אותך? אני אדון אותך שאני אסובב את הגוף שלך בכל העיר, קשר את השערות שלה על סוס, חבל, ואני אומר דיו. אומרת, תעשה דיו, תעשה מה שאתה רוצה. השכיב אותה על הרצפה, קשר לה בשערות ראשה, עשה קשירות, בא אליה, אומר לה, בקשה אחרונה. מה בקשתך, סוליקה? אומרת לו, סיכות. אני רוצה סיכות. אומר לה, סיכות למה? אומרת, תביא סיכות, זה הבקשה האחרונה. הלכו, הביאו סיכות. לקחה סוליקה את הסיכות ונעצה אותם בבשרה, אחד על החצאית שלה, שכשיגררו אותה בסוסים לא יראו ולא תתגלה הרגליים. דם ועושה, והם מסתכלים בהלם עמומים, אומרים, מה זה העם המשוגע הזה? פנאטים לקדוש ברוך הוא, מה זה?
נועצת, סוגרת, אומרת לו, סע! שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, והסוס מתחיל לדהור, לאט לאט עכשיו. הוא אומר, היא תתחרט. סע 5 קמ"ש. וכולם רואים, וכולם מסתכלים, הנה זאתי שיכלה להיות מלכה, נהייתה ככה מוות אכזרי כזה. והסוס מתחיל ללכת יותר בכיכר העיר, ברונדלות. טה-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 טה. היא כבר מתחילה כל הגוף שלה להתגרד מהאספלט ומהחצץ. והיא אומר לה, פתאום היא אומרת לו, עצור! עצור! בבקשה כפרה, אני אעצור. עצור רגע, תעצור. ירד הזה, אומר לה, כן? התחרטת? אומרת לו, לא התחרטת. נפל לי הסיכה! תן לי שנייה! והיא מתחילה להכניס בבשר שלה. זהו, סע! ככה מתה סוליקה הקדושה. מסירות נפש, שגררו אותה עד שנעשתה איברים. סוליקה הקדושה היא קבורה היום במרוקו, מאמה סוליקה. קוראים לה מאמה סוליקה, היא האימא של עם ישראל. אנשים עולים לקבר שלה, מתפללים. ילדה בת 17 שמסרה את הנפש לכבוד בורא עולם. אז אנחנו אומרים כיפה? מה אנחנו אומרים ציצית? מה אנחנו אומרים שבת? אנשים מתו על קידוש השם, על הצניעות שלהם, על זה שאני בת של מלך, על זה הם מתו. ואנחנו היום באהלן אהלן. בחורות היום מפרסמות בטיקטוק איזה ריקודים, איזה תנועות, בחורות בנות 16, בנות 15. טיקטוק שנועד להיות טיקטוק, צחוקים לילדים שלנו הקטנים, נהיה הפורנו הכי גדול שיש. בחורות עושות מה שהן רוצות, רוקדות מול המסך בעירום מלא. איזה בושה לעם ישראל. ואיך הנערות האלה מצילים אותנו וגואלות אותנו. ואנחנו משתפים עם זה פעולה, ופותחים טיקטוק ומסתלבטים ומסתכלים על זה. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, אנשים מסרו ונרצחו על קידוש השם על זה. שואה ארורה הייתה, השואה הארורה שהייתה. הנאצים התחילו לכבוש עיירות, עד שהגיעו לאחת שקוראים לה שרה שנירר. שמעתם על זה? שרה שנירר, שמעת פעם? שרה שנירר, בית יעקב לכו ונלכה. הקימה מוסדות, כל המוסדות זה עליה, על השרה שנירר הזאת, הרבנית שרה שנירר. שים לב מה זה מסירות נפש, שים לב שרה שנירר מה עשתה. הנאצים התחילו לכבוש עיירות, נכנסים לעיירה הזאת, כובשים, הורגים, הולכים הלאה, כובשים, הורגים, הולכים הלאה. נכנסים, עוצרים את הג'יפים שלהם, תקשיב סיפור ינון על שרה שנירר. עוצרים את הג'יפים שלהם, רואים בית יעקב, מוסדות לבנות, מסתכלים, רואים בחצר בחורות יפהפיות, בני 16, בני 15, בני 18, על החגיגה. הולכים היום לחתור אצל הנאצים זה ליהנות, להשתעשע. המפקד הנאצי יורד מהאוטו, מהג'יפ, יורד למטה, פורץ את השער, כולם מתחילות לזוז בפחד לצדדים, אומר לה, מי פה האחראית? פה בתוך נכנסים, עולים אליה שרה שנירר בתוך המשרד שלה, כותבת מכתבים אחרונים, כי היא יודעת שהנאצים כבשו את העיר. נכנס הנאצי ואומר לה, אתה בעלת הבית פה? אומרת לו, מה אתה רוצה? אומר לה, תשמעי, אני אעשה איתך עסק. אנחנו בדרך כלל נכנסים למקום כזה, אנחנו קוטלים אתכם. אבל אני אעשה איתך ג'סטה. מחר, בשעה 10 בבוקר, אנחנו באים. כמה בנות יש לך? תביא את הרישום. אומרת לו, בבקשה, זה הרישום. זה הבנות שנמצאות פה.
93 בנות, יפהפיות, יהודיות. אומר לה, תקשיבי, את רוצה לחיות? אתם רוצות לחיות פה? מחר אנחנו באים לפה ב10 בבוקר, אנחנו עושים סיבה עד הבוקר של המחרת. יש לך חיים במתנה. תנו לנו להשתעשע, להתקלח, להתבשם טוב, למרוח קרמים נעימים. אנחנו באים, מוזיקה טובה, בירות, הולכים לעשות פה מסיבה. מקובל עלייך? אומרת לו מה שתגיד. הלך הנאצי, בא לחבר'ה, לכל החיילים, חבר'ה, מחר חגיגה. מחר עושים חגיגה. שרה שנירר בלילה אוספת את כל הבנות, 93 בנות קדושות. אומרת להם, תדעו לכם, עד היום למדנו תורה, עד היום למדנו מה זה מסירות נפש, עד היום רק ראינו את זה בכתוב, יש לנו עכשיו הזדמנות פז לעשות את זה על אמת. לברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, לקדש שם שמיים. מי להשם אליי. מי שרוצה שתרים את האצבע למחר ב10 בבוקר, הולכים להשתעשע איתנו, לחלל אותנו, לחלל את היהדות שלנו ולהיכנס בנו. אחת אמרה, הרבנית, אני איתך. השנייה, השלישית, טק, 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 כולם מרימים ידיים. 93 בנות. שרה שנירר התכוננה למצב הזה כי היא ידעה שזה מה שהולך לקרות. היה לה במגירה למטה 100 כדורים של רעל. לא מאמין לך. 100 כדורים של רעל. היא הוציאה ושמה אותם על השולחן ואמרה מחר בבוקר, ברגע שאנחנו רואים את הנאצים פורצים לתוך המסגרת, לתוך המקום שלנו הקדוש, אנחנו מתקלחות, מתלבשות יפה, מסתרקות לכבוד בורא עולם, מתבשמות ונמרחות במשחות הכי נעימות שלנו, ואנחנו הולכים לקדש שם שמיים מחר. מי להשם אליי? אני! 10-9 בבוקר, זה האבות שלנו והאימהות שלנו, חבר'ה. זה לא קרה לפני 1000 שנה, 60 שנה. התכנסו כולם בשעה 9 בבוקר בבית התפילה, בבית המדרש של שרה שנירר, כל אחד לוקחת כדור, כוס מים. רואים את הנאצים כבר מתחילים להתארגן שם על הגדרות, מתחילים לזה שטויים, שטויים, צוחקים, שרים, אנחנו הולכים לחגוג. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם המקדש שמו ברבים. מכניסות הרעל, 93 בנות שמתו על קידוש השם. הנאצים נכנסים, מחפשים בנות, אין בנות. עולים למעלה, אין בנות בפנימייה. יורדים למטה לבית מדרש, 93 בנות. פרוקות ככה על השולחן, ושרה שנירר על הרצפה שרועה. 93 בנות פלוס שרה שנירר מסרו את הנפש, שלא יחללו את העם שלנו, שלא ייגעו לנו בעם, יש לנו תורה. אמר נאצי אחד לחברו, וזה כתוב ביומנו של הנאצי. ברגע שראיתי את זה אמרתי, היטלר יכול לרצות להרוג את העם הזה, יכול לרצוח את העם הזה, הוא לא יכול לרצוח את האמונה שלהם. אי אפשר לרצוח את האמונה שלנו כי אנחנו דבקים בקדוש ברוך הוא. היום עושים את זה בריש גלי, במסיבות, במועדונים, בחורות לוקחות לא כדור מוות, כדור אקסטזי. בוא נפרק את העולם, אשכב עם מי שבא לי, אעשה מה שבא לי. יחללו אותי, לא יחללו אותי. טיפשה מטופשת, תמסרי את הנפש. את הולכת, עושה בדיוק את מה ההפך ממה שאימותייך הקדושות, על מה שהם נרצחו. זה מסירות נפש. אמרנו שתשובה מורכבת מההחלטה.
התשובה מורכבת ממה? מווידוי, והתשובה מורכבת ממה? ממסירות נפש. אורי, תקשיב לי את כל המהלך, אני אומר לך בסוף נתחבק. סיפור חזק, תדע לך. אני חשבתי הם הולכים להרעיל את הנאצים. תקשיב טוב. אני חשבתי. ישתו איתם, מה זה, הם ישתו איתם, ימותו, מה זה? מה זה לברוח? כל העיירה מוקפת בחיילים נאצים. חלאס, הסגור נעול. מי שהצליחה לברוח לפני ברחה, היו לה אני חושב 120 בנות. אני חושב 120 בנות, ש27 בנות ברחו, הצליחו לברוח, רק 93 לא הצליחו. ועכשיו על שמה שמו ינו בנות יעקב בזכות. זה שרה שנירר. זה שאומרים שרה שנירר, תבין מי זאת הייתה, מה הגדולה של האישה הזאת. מה אני שם את זה? בחיים לא שמעתי את זה. שימו לב. אינסטגרם, אורי. אמרנו שיש עוד אלמנט. תהיו איתי בסוף המהלך, אתם הולכים ליהנות. תהיו איתי בסוף המהלך, אתם הולכים ליהנות, אורי. ינון עוד רגע. כמה דקות, אתם נשברים פה. ינון כמו הטלפון, לפני שהוא נפל. יש לי 3. קח כפרה, קח. אמרנו שזה מורכב ממה? מהחלטה, מווידוי, ממסירות נפש. אליעד, מתפילה. אמרנו תפילה, להתפלל על זה. אברך אחד, אורי כפרה עליך. אורי, אתם רואים את אורי יושב פה, כן? זה בן אדם ש10 דקות, יש לו נרבים בגוף, הוא חייב לעוף. זה שהוא פה איתנו עכשיו יושב שעתיים, זה השתבח שמו לעד. אורי, תקשיב. תפילה. מה זה תפילה? אברך אחד. נולדו לו כמה וכמה ילדים. הדירה שלו נהייתה קטנה, כבר צפוף. אשתו אומרת לו, צפוף לי, כפרה עליך, צפוף. צפוף לי בדירה, 7, 8 ילדים בדירה, אנחנו דירה 2 חדרים. הילדים יושבים על מזרונים, מזרונים בערימה, מערום מזרונים כל לילה, כל בוקר להרים את המערום מזרונים, אין מקום. חייבים דירה, חייבים שכירות דירה. איך כפרה עלייך שכירות דירה, אומר לבעלה? אני מרוויח כולה 1,000 שקל בחודש. את מביאה 7. 8,000 שקל, זה מה שיש לנו. מאיפה יש לנו עוד 2,000 שקל להוסיף לשכירות על עוד 2 חדרים? וככה, מפעם לפעם, היא עוקצת אותו. הראש ישיבה ראה את האברך הזה, ניר, לומד גמרא והוא עצוב. אומר לו, מה קרה כפרה? מה קרה בן שלי? אומר לו, תקשיב, כך וככה אני חי, אין לי זה, אין קושי אוכל, קושי שבתות אני עושה, ועוד היא רוצה שמה שאני עכשיו ירחיב את הדירה שלי. מה אני אעשה? אומר לו, התפללת על זה? ראש ישיבה עושה ממני צחוק? בוודאי שהתפללתי על זה, אני כל פעם מזכיר את עצמי. לא, אומר לו ראש ישיבה. התפללת על זה? אומר לו, כן, אני כל פעם בשמה קולנו אומר את זה, ואני מכוון קצת פה. אומר לו, תקשיב, אתה לא מבין מה אני שואל. האם אתה התפללת מקורות לבך על זה? אומר לו, לא. אומר לו, סגור את הגמרא, לך לכותל, תתפלל ותחזור. סיפור אמיתי. קם, לקח קו, לא יודע איזה, לכותל, 30 קו 3 לכותל, יורד לזה, לוקח את הכיסא, מתיישב מול הקיר ומתחיל. מתחיל להתפלל, לאט לאט להיכנס לתוך התפילה, לתוך הכאב, לתוך הצער של עצמו. אני צריך דירה, אבא, אני צריך דירה. אני צריך משהו יותר גדול, אני צריך משהו בשבילי. לא בשבילי בשביל התורה, לא בשבילי בשביל האישה, לא בשבילי בשביל הילדים. אני צריך, וזה, ומתחיל, ובוכה. פתאום אליעד הוא מרגיש, אחרי איזה 3-4 שעות של תפילה עמוקה, טפיחה על השכם. מסתובב, רואה איזה מבוגר כזה, מגולח יפה, מסודר. אומר לו, יהודי יקר, אני כבר כמה שעות מסתכל עליך. מה יש לך? מה אני יכול לעזור לך משהו? אני רואה כולך אדום, כולך פה. סיפר לו. אמר לו, תקשיב, אני באתי לארץ במיוחד לדבר אחד. לעזור ליהודי.
אחד, הרב שלי אמר, תעזור היהודי הראשון שאתה רואה בוכה באמת תעזור לו. קמתי, תפסתי, באתי לפה לטיסה הזאת לכותל ישר, חיפשתי מי מתפלל, אתה נתפסת לי בעין, אני רואה שאתה מתפלל. אומר לו, תקשיב, יש לי 3 דירות בארץ. 3 דירות בארץ. יש לי ברחביה, יש לי פה ויש לי פה. 4 חדרים, 5 חדרים, 6 חדרים. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? חשב טוב, אמר, רגע, זה הכי קרוב לכולל, אני אקח את 4 חדרים. זה הכי קרוב לכולל שלי, אני... אומר לו, בבקשה, מוציא את המפתח, אומר לו, בבקשה, אחי, קח, דירה שלך, מחר ניפגש. שנה, שנתיים. אפשר לראות את זה ביוטיוב. כן. קח, זה שלך, מחר ניפגש בטאבו, נסגור את העניין שלך. התחבקו, התנשקו, אומר לו, אני רוצה לעזור לאברך בארץ, שיהיה זה, התחבקו, התנשקו, שמחה גדולה. קיבל דירה! דירה במתנה! השם שלח לו מארצות הברית מישהו שצריך לעזור ליהודי שהוריד דמעות, קיבל דירה. בא לכולל, עשה מסיבת הודיה. חבר שלו, מה שמע? חבר שלו שמע, הולכים לכותל. ג'בג'ובים. ג'בג'ובים. תפס את זה, סגר את הגמרא, גם הוא צריך. תפס, נסע לכותל, יושב על הכיסא ומתחיל. מתפלל ומתפלל ומתפלל. פתאום טפיחה על השכם. מסתובב, מה הוא רואה? איזה עני אחד עושה לו ככה. יש מצב לצדקה, אחי? חשבתי הסדרן. הוא מסתכל על עצמו, הוא אומר, לא, אני באתי בשביל לקבל דירה פה, אתה טועה, אני באתי לקבל דירה. מה ההבדל בין שני היהודים? האברך הראשון, הישועה שלו הייתה ממי? מהקדוש ברוך הוא, התפלל באמת לקדוש ברוך הוא. נטו מהקדוש ברוך הוא. נטו לקדוש ברוך הוא. השני אמר, הישועה שלי זה מהאנשים, הקדוש ברוך הוא לא שמע לו. אתה לא מבין מה זה תפילה אולי. תפילה זה לא קטנות. תפילה זה לפרק את הנפש שלך ולדעת, רק השם עוזר לי, לא אף אחד אחר. רק השם עוזר לי, לא אף אחד אחר? כך. יש לזה עכשיו אנשים מסביב, אני מתפלל, תעשה טובה, שהוא יביא לי והוא יסדר אותי. שהוא יסדר אותך. אני, אומר השם, רוצה להיות בלעדי איתך. וגם אם לא תקבל את התפילה, כנראה שזה לא מגיע לך. אבל מה, השורש צריך להגיע מהלב. אז זה אמרנו החלטה, וידוי, מסירות נפש תפילה צריכה לבוא מהלב. הוידוי החמישי, איך הוא צריך להגיע? שמתוודים, איתמר. איך מתוודים? איך? אנא השם, חטאנו, אבינו, פשענו, פגמנו, צררנו, צערנו, אבאים, קישינו, עורף, חשנו, שיחת. ככה מתוודים? אומר השם, אני רוצה וידוי, כמו האדם שסובל, לא כמו האדם שכיף לו. באת עכשיו מהווילה שלך, הכנת את המרצדס ליד הבית הכנסת ואתה מתוודה, חטאנו, אבינו, פשענו. תתוודה לי כמו אחד שסובל. איך נשמע האדם שסובל, ניר? איך אדם שסובל בוכה? הוא בוכה ככה? ככה הוא בוכה. אני אדגים לך איך הוא בוכה. הוא בוכה ככה, אדם שסובל. הוא גנג'דר. כמו מי?
כמו השופר, שלשופר יש צעקה, ולשופר יש יבבה, ולשופר יש בכי, ולשופר יש צעקה. מארבעת היסודות האלה מורכב וידוי. הבנו איך בורחים, אלעזר? בורחים כמו השופר, שהשופר מזעזע אותנו. טוט! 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 כמו בכי הכי גדול שיש ליהודי בלב, זה וידוי. והאחרון, אחרון חביר, ופה אני מסיים, אורי. אחרון חביר זה החלטה. החלטה של מה? של רגע. מה זה החלטה? כמו שאמרנו, אליעד, באינסטגרם, החלטה של רגע. ברגע אתה נמדד אם אתה צדיק או אם אתה רשע, ברגע אחד. סיפור אחרון, סוגרים. אומרים, קדיש אין לנו, נכון? יש. יש. אנחנו נקדיש. השתבח שמו. אלה שבתוך הסרט לא להגיד אמן. כי הם לא יכולים להגיד אמן, רק אנחנו יכולים להגיד אמן. אלא כי זה היה בלייב. הלאה, מוכנים? אז מה אמרנו, אורי? תשובה. מה זה תשובה? מהלב. מהלב. תשובה כמו הרמב"ם שאומר. מה זה השתיים? מסירות נפש. כמו מי? כמו מאמא סוליקה. כמו מי? כמו שרה הרבנית, שרה שנירר. תפילה, התפילה שלנו צריכה להיות כמו האברך הזה שמה? להתפלל בשביל בורא או בשבילו? תודה, אורי. הלך נטו להתפלל. חזק זה. וידוי צריך להיות כמו השופר. בכי, צעקה. זה וידוי. החלטה היא החלטה רגעית. שימו לב עכשיו, אורי, אתה מקבל סיפור ג'ורנלוס. תקשיב טוב. איזה ראש של רב של קהילה, כמו הרב אלון, עובר ברחובות ברוקלין, מסתכל, רואה משהו מוזר. הוא רואה איש מבוגר מאכיל יונים. יום אחרי יום, מתי? כשהוא הולך לבית הכנסת בנץ. עובר חודש, חודשיים, 3, כבר נהיה בוקר טוב, הוא קלט שהוא יהודי, זקן, מבוגר, בן 80, קלט שהוא יהודי. מפה לשם, היהודי הזה התחיל להיות איתו בקשר, התחיל לשבת על הספסל ביחד, הרב של הקהילה, יושבים ביחד. הרב, זה היה ראש השנה. הרב של הבית כנסת היה משהו? הרב של הבית, לא, ראה יהודי כל הזמן בבוקר מאכיל יונים בספסל ליד הבית הכנסת. וכל פעם היה אומר לו בוא תיכנס. כל פעם אומר לו בוא כנס, אומר לו לא, אני והדת לא זה. אומר לו למה אתה והדת לא זה? אומר אני את הדת ראיתי בשואה, לא רוצה, אין אלוקים, אין אלוהים, אין זה. כנס, תשלים עניין, בוא כפרה, בוא יהודי. בקיצור ולעניין, אורי, תקשיב טוב, ראש השנה, הרב קם בנץ, הולך לתפילה, רואה אותו מאכיל יונים. אמר לו, אתה אוהב אותי, אתה מכבד אותי? כנס, רק תשמע שופר. אומר לו, אתה יודע מה? אני בא, אתה כל כך יהודי צדיק, כל כך יהודי טוב, אני בא בשבילך, אני אכנס לתפילה. והוא רואה, הזקן הזה נכנס, פותח את הסידור, יודע הדברים, יודע המילים, הוא אומר את הדברים, אומר את הכל. ספר תורה הגיע, הרב נעמד, אומר חברים, אני רוצה לכבד בבקשה לעליית שלישי את הצדיק, בוא תעלה. שכחתי להגיד. בספסל הוא אומר לו למה אני לא סובל את האלוהים שלכם? הוא אומר למה אני הבן שלי, כשאנחנו נכנסו הנאצים אלינו לזה, הם תפסו אותו
ולקחו אותו ורצחו אותו ביער. ואני שרדתי את השואה בשיניים, אבל שרדתי את השואה. אבל הבן שלי נרצח. ואז הוא עלה לתורה, והוא מתחיל לברך ברכות התורה, מסיים את ברכות התורה, והחזן אומר, מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את השם הטוב. אומר, אברהם כהן בן נפתלי. אברהם בן נפתלי, לא כהן, סליחה. אברהם בן נפתלי. אז החזן אומר לו, אברהם בן נפתלי אתה? אומר לו, כן. אומר לו, מאיפה, אם אפשר לשאול? אומר לו, אני אברהם בן נפתלי מהעיירה בקרקוב. אומר לו, מי היה סבא? אבא שלך זה נפתלי, מי היה הסבא? אומר, הסבא זה סבא יעקב. אומר לו, אבא, חיכיתי לך, זה אני הבן שלך, שמעון, שימי שלך הקטן, שלקחו אותי הנאצים, אני ברחתי להם והסתתרתי, נהייתי פרטיזן ביער, אבא! והוא אומר לו, בן שלי, התחילו להתחבק, סיפור אמיתי, התחילו להתחבק בתוך הבית כנסת. גילה את אבא שלו, גילה את הבן שלו. באותו יום הוא גילה את הבן שלו בבית הכנסת. למה הוא קיבל את הבן שלו? החלטה של שנייה. החלטתי לכבד יהודי להיכנס להשלים מניין. החלטה של שנייה אחת, שבריר שנייה, החלטתי כן להיכנס לבית הכנסת. נכנסתי, קיבלתי במתנה את הבן שלי, קיבלתי במתנה את האלוקים שלי בחזרה, קיבלתי את הכל. בהחלטה אחת רגעית אתה מקבל את כל העולם. אל תשכח את זה, אורי, בחיים שלך. בהחלטה אחת, אם אתה מוסר את הנפש, אם אתה מתפלל, אם אתה מתוודה, אתה מלך העולם, אומר הרמב"ם. זה ההחלטה של רגע. ישתבח שמך לעד. אנחנו נגיע בעזרת השם לראש השנה עם תשובה אמיתית. אמרנו, לא תשובה של קצת לזוז השנה, קצת לזוז שנה הבאה, קצת לזוז בעוד קצת, ואנחנו נהיה יהודים על מלא, עבדים של הקדוש ברוך הוא, ובזכות זה ניגאל גאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, יבחר הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ואמר דברה קירותי וימליך מלכותי ויצמח פוקני ויקרב ושיחי, ויכון ומכון חי דכל בית ישראל, בא עגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמך תקודשה בריחו, ויעלם עם כל בחטא שירתה תשבחתה מלחמתה דאמירן ועלמה, ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידיון דעסקין באורייתא קדישתא די והתרא דמידי בכל אתר ואתר, יעלן העולון ולכל חמלה וחיזה ורחמים מקודם מראה שמיה והרעב, אמרו אמן. ושלום הרבה מן שמיה, חיים ושבע, משמר ונחמה וששבע ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל, ואמרו אמן. שלום ירומם וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. חזקים וברוכים. חזק וברוך. חזק וברוך.